אני דורש רוב רגיל. צריך לזכור, חוק יסוד כבוד אדם וחירותו חוקק ברוב רגיל. חוק יסוד כבוד אדם וחירותו הוא חוק לא משוריין, אפשר מחר בבוקר, או לשנות, או לבטל את החוק עצמו ברוב רגיל. אני יכול לומר בצורה חד משמעית, שאם זה יהיה אחד יותר מ-61, אני בעזרת השם מובילים להצביע נגד. חוק הזה, אתה חושב שאתם צריכים ללכת לבחירות על הדבר הזה? כן, אני חושב שכן. אני חושב, אמרתי דעתי כבר יותר מפעם אחת, בסוף אי אפשר במשך שנים לא להצליח למשול, לספר סיפורים, כן, לחפש כל הזמן תירוצים ולהתעלות כאילו בבית המשפט העליון. חבר כנסת סמוטריץ' אומר על פסקת התגברות ביותר מ-61 חברי כנסת שזה בלוף. עכשיו אני לא יודע אם אני מסכים איתו, ואני גם תוהה אם נגיד יגידו, אני שואל אותך ככה פלייש, אם נגיד יגיעו למספר אמצע בין 61 ל-65 ויסגרו על 93, ילך סמוטריץ' יצביע בעד, זו דעתי, מה אתה אומר? אני חושב שסמוטריץ' לא יצביע בעד, ואני קורא לכל חברי הכנסת מהימין, לפחות בעניין הזה, להיות סמוטריץ'ים. אוקיי, האיום של בגץ, כמובן לא בחיי אדם וכאלה, אבל האיום של הרודנות המופרט והמגלומנית של השופטים האלה, על הדמוקרטיה הישראלית, וזה כבר ראינו ב-2005, אבל כרגע גם על הקיום של ישראל כמדינה יהודית, הוא איום יותר מסוכן, לדוגמה, מהאיום הפלסטיני. אוקיי? והדברים האלה, לא מהאיראני וזה, אבל הרבה יותר מסוכן על הקיום שלנו כאן. וצריך לראות בהם, כי מחסנים את ה... לא, צריך להשתמש בכוח פוליטי בשביל לרסן את האנשים האלה שאיבדו כל גבול, והזלו לנו את הקודש. אני אגיד לך. מסוכנים מהפלסטינים. לא, הוא התכוון להגיד הסכנה, לא אני... מסוכנים לקיום של מדינת ישראל כמדינה יהודית יותר מהפלסטינים. עם הפלסטינים אנחנו יכולים להתמודד. בגץ, שהם חבורה של דיקטטורים מופרעים, צריך לעצור אותם, ואני לא מצפה רק לזה. אני מצפה גם... זה סתירה, סתירה. לא, לא סתירה, אני חושב... לא סתירה, הוא אומר דברים נכונים. אני מסכים, אני רק אני מסיים. אחריות אותי על נתניהו לחלוטין, אבל הגיע הזמן שהבית היהודי, אם הדבר הזה לא מטופל, לקום. בבחירות. קדימה. אני לדעתי מפחדים בחירות, כן. אני אתחיל מהסוף. אני מקווה שסמוטריץ' ואיתמר וכולם יצביעו נגד. כי אני חושב שהצעת חוק שמדברת על 61 או על 60, בכלל אני נגד מספר, זה קצת כמו, יש לי עיקרון, עכשיו רק שאלת המחיר. אני נגד פסקת התגברות ולקבל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ברוב של 32 חברי כנסת בלילה, כשעובדים על כולם, בניגוד לדעת. אז יפה, אז גם זה הצלחה. ואני חושב שבעניין הזה, אני מאחל לכם שתצליחו, כי זה יחסל את הסיפור הזה לגמרי, ובסוף לא תהיה פסקת התגברות בכלל. הרעיון של דמוקרטיה זה שיש גם מי שמרסן את הרוב, וזה התפקיד של בגץ. אבל שמענו, שמענו את מצה. מסביר שנייה, שנייה, שנייה. מצה, לא, אבל אני רוצה לומר, תראה, יש דבר אחד מאוד ברור. בכל העולם המשפטי, גם בעולם, אתה יודע, לא הרל סגל האבל, אתה יודע, פרופר, שופט סקליה מארצות הברית, אומר, מה שבית משפט עליון, מה שאהרון ברק עשה כאן, זה שוד, זה פיראטיות משפטית. אני לא חושב ככה, אני חושב... זה היכולת של בגץ בעצם... אבל זה כבר אחרינו. אבל זה... בואו, זה כבר אחרינו. עכשיו יש מקרב פוליטי, וסמוטריץ' הוא הגוון הימני, הוא צריך למשוך את בנט, שבנט מושך את נתניהו. השאלה על איזה מספר זה יגיע, סמוטריץ' יצביע עם הקואליציה, הוא לא יצביע את הקואליציה. 63, תזכרו את המספר. זה כמו ב-63, 64 איפשהו. טוב, לא, 63 זה קואליציה צרה.